אפשר לנוח קצת מהריקודים. אבל מי שרוצה לזוז... רק מתחנים. נכון, אבל מה שכן, תשאירו איתם. בסדר, אז בואו נאמר אתכם כבר. המילים הם רסיסים של מים, דרך וענה אבק. אנחנו בנושאים הפסטורליים של עמק ישראל בשנות ה-70. תכלת של שמיים, רוח בשדה לבן. תשאירו איתם. איפה אתם? אנחנו פה. יש לכם את השיר בדרך? יש לכם, כן. רוגש עבר ירוך, בשיר רוגש עבר ירוך. כן, אנחנו לא... בצד הסגור. בוא תנחה את ההופעה. אנחנו נהנים. אוקיי, ו... רסיסים של מים, דרך וענן אבק, חלת של שמיים, רוח בשדה לבן. רסיסים של מים, דרך וענן אבק, חלת של שמיים, רוח בשדה לבן. זה עוד יחזור הקטע הזה בהמשך השיר. של מים, דרך וענן אבק. מי לא שר שאני לא אתפוס אותו? של שמיים, רוח בשדה לבן.